היי. וואי, אתה לא מבין, כמעט פספסתי אותך. תראי אותך, ידוסית. אדם. יפה לי? אין, הורסת, מושלמת, דנה. טוב, אין לי הרבה זמן, איתי, מה רצית להגיד לי? תגידי, שמת לי פתק בלוקר שחטפו אותך? לא, מאיפה זה בא? תקשיבי, מישהו שם לי פתק בלוקר בכתב שלך, כאילו זאת את. מה? מי יכול לעשות דבר כזה? הוא פתאום קולט את זה, זה היה רונן. זו המשפחה שלו. רונן, ידע שאני אחפש אותך. הוא כנראה ידע שאני אוביל אותו אליי. טוב, די עם זה. דנה, בחדשות בכלל אמרו שרונן מסתתר בצפון, שכמעט תפסו אותו. תפסיקו. די, תפסיק להלחיץ אותה, איתי. דנה, הכל בסדר, תירגעו כבר שניכם. מה, איתי, אז בגלל זה באת לפה? כי דאגת לי? כן. טוב לך שם. מתייחסים אליך יפה. האמת שהם... סבבה לגמרי. כאילו, אנשים טובים. באמת. מה, איך הולכים להצגה? מי החליפה אותי? שחר. וואלה. אבל אני כבר לא טוני. למה לא? אור. סוף סוף מדברים על מה שחשוב. אז? בואי אני אספר לך כמה דברים. אני לא מבינה שהוא עושה את זה. אדם, איך נתת לו? בן אדם היה באמוק למצוא אותך, לא עניין אותו כלום. יופי, אז איתי, עכשיו מצאת אותי ואתה יכול לחזור להיות טוני. אתה ושחר תהיו טוני ומריה מהממים. זהו. לא ממש. למה לא? כבר לא ביחד. מה? למה? לא איתים. אבל כאילו, באיזה קטע? קטע ששחר העיפה אותו כי הבינה שהוא חולה עלייך. אין לך איזה חזרה ללכת אליה? לא, אני באמת כבר צריך ללכת. רק אם לא אכפת לכם הטלפון שלי? שנייה. שומעת רגע? אני גם אצלח לקח למחת הטלפון שלי. לא, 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 בבקשה, לא. אני פשוט לא יכול שההורים שלי יקלטו שאני בלי טלפון, הם יכולים להתקשר אליי. אבל אנחנו נביא לך טלפון פריפייד כזה, שווה לדקות. לא, איתי, אתה לא חוזר לפה. יודע מה? אני אגיד לאליהו שיעזור לנו, והוא מכיר אותך. מה, מתי אתם בחזרות? עושים לך אודישן לטוני, מ-10 עד 2. אז תגידי לאליהו שיביא את הטלפון שלי ונביא לו טלפון פריפייד בשבילך. ותשני לנו את השם למשהו יותר חילוני. אוקיי, סבבה. אז יקראו לו... עמית. מקווה שהוא יזרום על זה. ודנה, תשכי איתו גם איזה חלל שבת על הדרך, אה? על האש. יאללה, ביי. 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 ביי, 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 ביי,